ענת ניר. אני גילה גולדשטיין. אני יניב ויצמן, חבר מועצת העיר תל אביב-יפו, יועץ ראש העיר לענייני הקהילה הגאה. מזל טוב לכל שגאווה מדהים שמתקרב אלינו. זה שאנחנו קהילה, כן, בדיוק על זה. ואהבת לרעך כמוך, דבר ראשון. אני יכולה לחשוב על יותר מ100 סיבות לגאווה בתל אביב. הרבה אומן בפריים טיים, כבוד לקהילה. תהיו גאים, תהיו שלמים, תעשו חיים, אין כמו גאווה. יש הרבה סיבות לגאווה בתל אביב, אחת מהן היא מאחוריי, המרכז הגאה. אני עוד בבית קפה יום שישי, בעזרת השם שלא ימו אחד, נורא חם. יש לנו אירועים של הקהילה ויש לנו מרכז קהילתי. אהבת לרעך כמוך, גילה. שיהיה חג שמח לכולם. סריות, הומו. אוהבת אתכם, ביי. אתם גאים? יש לכם סיבה לגאווה? אנחנו רוצים לשמוע אותה. הקליפ פה.